שייטת 13 מתגייסת למאמץ האזרחי. לשייטת יש מערך דחיסת חמצן שבדרך כלל דוחס חמצן ללוחמים שמתמחים בצלילות ארוכות ומורכבות מתחת למים. כעת המערך ממלא בלוני חמצן לצורך שימוש אזרחים שזקוקים לחמצן בביתם מסיבות רפואיות. צוותי הפיתוח של היחידה הסבו את קו הייצור המבצעי למערך דחיסת חמצן רפואי על פי סטנדרטים ותקנים מקובלים. חשוב לציין שמערך זה מתבסס על גז דחוס ולא על חמצן נוזלי כפי שקיים בארגוני הבריאות השונים. השייטת לא הסתפקה בזה והיא גם הקימה מערך לוגיסטי שמביא את בלוני החמצן עד לבית הלקוח, החולה בבית שזקוק לחמצן ולא יכול להגיע לקחתו בעקבות משבר הקורונה.